טוב, אני כאן, לא כאן בתור מברך רשמי, אבל פטור מלא כלום אי אפשר, לכן אני אומר כמה דברים על הקשר שלי לפרץ במשך השנים. הכרתי את פרץ לראשונה כשהוא השתתף בקורס שלי באוניברסיטת תל אביב במערכות מידע. נדמה לי שהנושא היה מסדי נתונים, והייתה לי בעיה, כי זה היה נושא חדש לגמרי, אני לא כל כך הכרתי אותו, למרות שלימדתי אותו. לימדתי אותו בעצם כדי ללמוד אותו. ופרץ, היה לו הרבה ניסיון מן הצבא באותו נושא, והוא ידע יותר ממני, אז הייתה לי קצת בעיה, אבל איכשהו התגברנו על זה. במשך השנים נפגשנו לעתים קרובות בכל מיני מסיבות, בעיקר בוועדות של המל"ג, שבה עשינו צרות לאחרים, ולאחרונה, לפני שבוע בערך, או שבועיים, גמרנו ועדה כזאת לאחרונה, ונורא מאוד נהניתי תמיד מן העבודה המשותפת הזאת עם פרץ, כמו שאני בטוח שכולכם נהניתם. טוב, הנושא שאני אדבר עליו, או לפני שאני אדבר על הנושא, הנה קריקטורה שנתקלתי בה לפני כמה ימים, והשדון הבוס מדבר עם שדון יותר קטן, ואומר, אני מחפש מישהו מיומן מאוד בעינוי. את פאורפוינט אתה מכיר? אז התפקיד שלי עכשיו, מכיוון שהתמניתי, הוא לענות אתכם בפאורפוינט, אני מקווה שהעינוי לא יהיה יותר מדי קשה. טוב, הנושא שאני אדבר עליו נובע מתוך פאנל שהשתתפתי בו הכנס האירופאי האחרון למערכות מידע שהתקיים לפני חודש באוטרכט, ונושא של הפאנל היה היסטוריה של מערכות מידע. אספו כל מיני סקינים, אני אחד מהם, שתפקידם היה לנסות איכשהו לסכם חלק לפחות מן ההיסטוריה של מערכות מידע. כתוצאה מכך, הנושא שאני מדבר עליו הוא לחלוטין לא טכני, הוא סוציולוגי בעצם. נושא הפאנל היה להציג את התחלה של מערכות מידע באזורים שונים של העולם. אז דני אחד הציג את האסכולה הסקנדינבית של מערכות מידע, מישהו מאנגליה הציג את הגישה האנגלית, אמריקאית הציג את הגישה האמריקאית, ואני הייתי צריך להציג את האזור שלנו. עכשיו, שאלה, מה זה האזור שלנו? ישראל זה לא בדיוק אזור, ואני לא מכיר אסכולה של מערכות מידע ישראלית. אז חשבתי קצת, והגעתי למסקנה שהאזור שלי זה המזרח התיכון והחלק המזרחי של הים התיכון. ומה זה כולל בדיוק אני תכף אסביר. כפי שאמרתי, האזור שבחרתי הוא מזרח הים התיכון והמזרח התיכון. מה שעשיתי הוא שלקחתי כתבי עת ופרסומים בכתבי עת כאינדקס של פיתוח של הדיציפלינה. וכתוצאה מזה עשיתי סקר בשבעה מאמרים מובילים בתחום, סרקתי את חלק התוכן של כל הז'ורנלים מהשבעה האלה מיום היווסדם עד סוף 2012. אז הז'ורנל הראשון הוא Information and Management, שהתחיל ב-77, ובעצם היה קיים עוד לפני זה, והאחרונים שהצטרפו היו CAIS ו-JAIS, שהם התחילו ב-1990 בערך. וכפי שאמרתי, סקרתי את התכנים של כתבי העת האלה, ואת שמות המחברים של המאמרים. ופה השתמשתי בשיטה שהיא לחלוטין לא תקינה מבחינה פוליטית. סקרתי את השמות, ברגע שהייתי שם שבא מן האזור, ויחסית קל לזהות שמות מן האזור, שמות
איראנים, טורקיים, ערביים, ישראלים. בדקתי לאן משוייך אותו מחבר. האם הוא משוייך למוסד מן האזור, או האם הוא משתייך למוסד מחוץ לאזור. כלומר, נתקלתי בשם טורקי, אותו בעל מוצא טורקי, האם הוא יושב בטורקיה, או האם הוא יושב בארצות הברית או באירופה. ברגע שהוא לא יושב באזור, אז הוצאתי אותו מן המדגם, כי זה כבר, הוא כבר לא מעניין, ולכן קבעתי את ההשתייכות האזורית לפי ההשתייכות הארגונית. של אוניברסיטאות כמובן, כי כל המחברים כמעט היו מאוניברסיטאות. טוב, עכשיו מהו האזור? זהו האזור שבחרתי אותו. הוא יפה כי הוא נכנס יפה לתוך הריבוע הממסגר אותו. כל פעם נתחיל במצרים, זה עובר ממצרים דרך קפריסין, יוון, טורקיה, איראן, עיראק, מדינות המפרץ הפרסי, שזה כווית, בחריין, קטר, האמירויות המאוחדות, אחר כך תימן, ערב הסעודית, ירדן, סוריה, לבנון וישראל. בבקשה? בכל אופן, זה כמובן אזור מאוד מאוד לא הומוגני. אני לא יודע אפילו אם אפשר לקרוא לו אזור, אבל בעל משמעות מאיזושהי בחינה, חוץ מגיאופוליטית, גיאופוליטית כן כמובן, אבל לא מן ההיבטים האחרים. בכל אופן, זה האזור שבחרתי אותו. והז'ורנלים שבהם השתמשתי היו Communications of AIS, הז'ורנל האירופאי של מערכות מידע, שהוא אחד הוותיקים ביותר, Information and Management, שהוא באמת הראשון, Information Systems Research, Journal of AIS, Journal of Management Information Systems, for Management Information Systems Quarterly. טוב, אז די הרבה מאמרים בסך הכל, בשיבת הז'ורנלים האלה במשך כל השנים, משהו מעל לאלף מאמרים, לא יודע בדיוק כמה, לא ספרתי, אבל השתמשתי באותה מתודולוגיה שתיארתי אותה כדי לחפש מאמרים מן האזור. עכשיו, מה התוצאה? או, יש כמה וכמה תוצאות, זאת תוצאה ראשונה, אני לא יודע באיזו מידה אתם יכולים לראות את המספרים, אבל בציר השמאלי ישנם כתבי העת, בציר למעלה, או בציר האופקי ישנן הארצות, ומספר המאמרים של כל ארץ בתוך כל כתב עת. עכשיו התוצאה די הפתיע אותי, אני לא ציפיתי לזה. אנחנו רואים מתוך 158 מאמרים שהיו רלוונטיים, 92 באו מישראל. ואחר כך נרחיב טיפה את הדיבור על הנושא הזה. מקום שני יוון, עם 24 מאמרים. אחר כך נדמה לי ערב הסעודית, האמירויות של הגלף, של המפרץ הפרסי. ויש כמה ארצות שבכלל לא מופיעות. בחריין לא מופיעה כאן. ועוד כמה שלא הצליחו להכניס, תימן לא מופיע. וזהו, אז אלה התוצאות מבחינה מספרית, והם כמובן, יש כאן שונות גדולה מאוד, וגם מבחינת כתבי העת. יש כתבי עת מסוימים שהם הרבה יותר מקובלים באזור מאחרים, כך שלמשל ב-ISR יש 4 מאמרים בסך הכל במשך התקופה הזאת, של 20 שנה בערך, לעומת זאת, ב-Information and Management יש 64, שזה אחוז ניכר, בין היתר, כי זה היה הכתב העת הראשון בתחום, ומספרים שונים לגבי כתבי העת האחרים. עכשיו, אם נסתכל מה קרה במשך השנים, נראה שבין 1977 עד 2012, היה גידול מאוד לא רציף, יש עליות וירידות, אבל הנטייה היא עלייה במספר המאמרים
מדי שנה, והציר ה-X השנים, ומקסימום מאמרים באיזשהו שנה זה הגיע ל-11. ובסך הכל הממוצע היום הוא בסדר גודל של 8-9 מאמרים בשנה. אז יש גידול, אמנם די איטי, אבל גידול. אם נסתכל על הפרסומים, על מספר הארצות שמפרסמות במשך התקופה הזאת, הגידול הוא עוד יותר איטי, אבל שוב, יש גידול, והיום אנחנו הגענו למצב שבערך 4 ארצות מפרסמות מדי שנה מאמרים במערכות מידע באותם כתבי העת שהזכרתי אותם. זאת התמונה הכללית. כאן יש עוד נקודה די מעניינת, זה מספר המאמרים לפי אוכלוסייה. עכשיו, האוכלוסיות הגדולות זה טורקיה, איראן ומצרים, שבכל אחת בסדר גודל של 80 מיליון תושבים. אתם רואים שמספר המאמרים שם הוא מזערי. בצד השמאלי ישנן ארצות קטנטנות, כמו מדינות המפרץ הפרסי, שהן מפרסמות לא פחות מאותן ארצות ענקיות של 80 מיליון, וישראל בקצה העליון של הגרף הזה, ושוב אני אחזור לכמה מחשבות למה אולי זה קרה. בכל אופן, שוב, תמונה מאוד לא אחידה ולא הומוגנית. אז מה אפשר להגיד על האזור בתור שכזה? זה לא סקנדינביה. סקנדינביה היא הרבה יותר הומוגנית. אפשר לדבר על אסכולת מערכות מידע של סקנדינביה. הייתה אחד האזורים הראשונים שבהם היה מחקר במערכות מידע. באזור שלנו אין אסכולה של מערכות מידע מזרח תיכוני. קשה למצוא אסכולה עם מספר כזה קטן של מאמרים. ואפילו בתוך אותם חלקים של האזור שהם פחות או יותר הומוגניים מבחינה תרבותית, נניח ארצות ערב, בכל אופן יש שם איזשהו בסיס משותף, גם שם אי אפשר להבחין בקיומה של אסכולה. כפי שאמרתי לפני רגע, הדיסציפלינה קיימת באזור וגדלה לאט, אבל במהירויות שונות מאוד בארצות שונות. למשל, אם נחשווה את בחריין ואיחוד האמירויות הערביות, הם בערך באותו גודל שניהם. בחריין לא פרסמה בכלל, והאמירויות פרסמו משהו בסדר גודל של 10 מאמרים במשך התקופה שראינו. עוד איזושהי אינדיקציה לגידול התחום באזור זה מספר הסניפים של הארגון הבינלאומי Association for Information Systems, AIS. יש סניפים בקפריסין, מצרים, יוון, ישראל, ועכשיו מתחילים לפתח סניף בקטר. בזכות אוניברסיטה אמריקאית שיש לה סניף בקטר. הסניף במצרים מבוססת באוניברסיטה האמריקאית של בקהיר, אבל היא די רדומה היום. הייתה אמורה לקיים כנס השנה, והכנס לא התקיים. יוון די פעילים, וגם בישראל יש לנו פעילות מסוימת. עכשיו, מה שכן יוצא, שישנן, ואולי לא צריך להפתיע בכלל, שישנה חשיבות גדולה למוסדות מסוימים. יש מוסדות שהם מייצרים חלק גדול מן המאמרים בחלק מן הארצות. למשל, אוניברסיטה לנפט ומינרלים בערב הסעודית. כל המאמרים כמעט מערב הסעודית באו מאותה אוניברסיטה. אותו דבר לגבי איחוד האמירויות, יש אוניברסיטת
איחוד האמירויות, וכל המאמרים משם באו מאותה אוניברסיטה אחת, ככה שקיומם של מוסדות רציניים באותו תחום זה מאוד מאוד חשוב. מה שמאוד בולט, הייתי בטוח שאני אמצא ארצות עם כמויות גדולות של מאמרים, ולא מצאתי, וציפיתי לזה כי ישנם כמה וכמה חוקרים שמוצאם באזור, שיש להם המון פרסומים, אבל הם לא יושבים באזור, הם יושבים במקומות אחרים. אז לדוגמה, עומר אלסאווי, ממוצא מצרי, שמפרסם בקצב משוגע, אבל הוא יושב בקליפורניה, לא במצרים. או איזק בן בסט, שאני מניח שחלק גדול כאן מכירים אותו, שמוצאו בטורקיה, הוא יושב כל השנים בקנדה. אז אני לא שייכתי אותו לטורקיה. עוד דוגמאות, פול פבלו מיוון, שוב, מפרסם הרבה מאוד, אבל יושב בארצות הברית. עכשיו, יכול להיות שפספסתי שמות, כי יש גם, למשל, אמריקאים שעובדים במזרח התיכון, ומפרסמים קצת, אבל עד כמה שידוע לי, זה מעט מאוד ולא משנה בהרבה את התוצאות. בכל אופן, נשאלת השאלה אם אותן ארצות מן האזור, האם הם מנצלים את קיומם של אותם ילידים שנמצאים במקומות אחרים כדי לנסות למנף את הפעילות אצלם, אני לא כל כך מרגיש בזה, לא כל כך קיים. אז זה מביא אותי לנקודה האחרונה, שאלה מה מיוחד בישראל? איך זה שישראל בכל זאת שיושבת כאן מצליחה הרבה יותר מרוב הארצות מן האזור? ואני חושב, יש לי כמה היפותזות שלא בדקתי אותן, אבל אני יכול להציע אותן, אולי מישהו אחר ירצה לבדוק. קודם כל, הנושא התחיל בארץ מאוד מאוד מוקדם, באופן יחסי. ויצק התחיל לפעול ב-1954, וברגע שהוא התחיל לפעול במכון ויצמן, אז גם צהל השתמש פה וגם ארגונים מסחריים ועוד. אני משווה את זה ללאו, לאו היה המחשב המסחרי הראשון, השם בא מהחברה שבנתה אותו, זה Lyons Tea Company באנגליה. Lyons הבינו מוקדם מאוד שמחשבים יכולים לעזור להם בניהול עסקיהם, שזה בתי תה מפוזרים באנגליה. הם בערך בשנת 49 התחילו לחפש מחשב, בשוק, לא מצאו, בנו מחשב לבד, המציאו שפת תכנות והפעילו את היישום המסחרי הראשון בשנת 51. אז ישראל לא הייתה בפיגור גדול מבחינה זו. דרך אגב, באותו פאנל שהייתי, השתתף פרנק לנד מאנגליה, שהוא היה תוכניתן בפרויקט לאו. ‫אחד ממפתחי שפת התכנות שלה. ‫בבקשה? ‫לא, רק בן 80. ‫דרך אגב, הוא צנח לפני חודש בערך, ‫כניסיון לגייס כספים למלחמה בסרטן. ‫אחיו חולה בסרטן, ‫אז גם אחיו, שהוא יותר מבוגר, ‫וגם פרנק צנחו. ‫טוב, אחר כך בארץ, ‫אחרי התחלנו אמנם עם ויצק, ב-59 כבר בא פילקו לצהל ונוסתה ממרם, ועניינים התחילו להתפתח. מ-1960 או שנות ה-60 המוקדמות היו כבר די הרבה יישומים מסחריים ומוחשבים. אז זה פתיחה אחת מוקדמת. פתיחה שנייה מוקדמת היא של תוכניות מערכות מידע. התוכנית בתל אביב, אוניברסיטת תל אביב, נפתחה ב-1970, והייתה אחת הראשונות בעולם. כשהתוכנית בתל אביב נפתחה, היה במינסוטה, היו בעוד כמה מקומות, אבל מעט מאוד תוכניות. מלבד זה, אותן תוכניות שקמו,
מהראשונה בתל אביב, אחר כך בהמשך, הם היו מכווני מחקר, והיו להם לתואר שני, מוסמך במדעים במערכות מידע, ותוכניות דוקטורט התחילו מאוד מוקדם, וזה כמובן עזר לכל הנושא של המחקר והפרסום של מאמרים מן הארץ, וגם הגידול במספר תוכניות מערכות מידע הקיימות באוניברסיטאות. אני חושב שבכל אוניברסיטאות יש היום תוכניות כאלה, ובחלק גדול של המכללות יש תוכניות במערכות מידע, ככה שהתחום הוא מאוד מאוד תוסס ומתקדם. גם מן ההתחלה הייתה תרבות של publish or perish, או שאקדמיים פרסמו או שהם לא התקדמו, וברגע שמפעילים תרבות כזאת באופן קונסיסטנטי, זה כמובן עוזר מאוד. אני חושב שזאת הסיבה העיקרית להבדל בינינו לבין שאר המזרח התיכון. ייתכן מאוד, אני... כן, אני מתאר לעצמי, אבל אין לי שום הוכחות לזה, ולכן אני רק מציע את זה. ועוד דבר מאוד מאוד חשוב, זאת הנקודה האחרונה, שאחוז יחסית גבוה שאלה שמסיימים דוקטורט בחו"ל חוזרים לארץ. פרץ, דוגמה טובה של המגמה הזאת. איזי, עוד דוגמה, יש לנו הרבה מאוד בוגרי דוקטורטים במערכות מידע בחוץ לארץ, שאחר כך חזרו לארץ. וזה כמובן עזר מאוד לפיתוח הנושא. מה שקורה בארצות האחרות הוא ההפך, כן? טורקי שגומר מערכות מידע בארצות הברית, נשאר בארצות הברית, או באנגליה, או באיפה שהוא גמר. יש גם עולים חדשים, פרופיל פנדור. טוב, גם אני למדתי בחו"ל, ככה ש... וחזרתי. הייתי בארץ לפני שנסעתי. טוב, זהו, פחות או יותר, זאת התמונה, אני מקווה שיש בזה איזשהו עניין. פרס. אז אתה צודק, 100%. אני לא מבין בדיסציפלינות אחרות, כך ש... אני חושב שמה שקרה במזרח התיכון, רק בשנים האחרונות התחילו להקים מוסדות אקדמיים, האמריקאים מקימים היום ב-MRS ובכל המקומות האלה. ובדרך כלל, אצלנו באמת צריך לעלות בדרגה לפי מאמרים, אצלם שם עונים לפי הפקודה של המלך או המלכה או כל הדברים האלה. אני לא מבין, במקום שבענף שהכל כולו הוא לא גיאוגרפי, למה צריכים בכלל להשוות מקומות קרובים גיאוגרפיים? טוב, קודם כל... הוא היה צריך נושא בשביל הכנס. לא רק זה, אבל יש גם... בתוך AIS, שזה הארגון הגדול ביותר בתחום, יש חלוקה לפי אזורים, ואחד האזורים זה אירופה, אפריקה והמזרח התיכון. אז זה פשוט חלק מאזור מוכר. ישראל נראית די דומה לסקנדינביה. בבקשה? בנתונים האלה, כן. אבל אני חושב שאתה צודק, העולם היום הוא גלובלי, ואני חושב שכל הניסיונות האלה, אבל זה בסדר, זה חלק ממחקרים. כן. גם אם נקשור את שתי הרצאות, אז אם הייתה הנחת יסוד שהגרפיקה יותר מהוורבלי, אז אצלנו הוורבלי קצת יותר מפותח בעם שלנו. אני נראה מצטער, לא שמעתי את השאלה. זאת לא הייתה שאלה, זאת הייתה הערה. הערה עם א'. הערה עם א', בהרצאה הראשונה דיבר הפרופסור על הוורבלי והגרפיקה, שהגרפיקה או הוויזואליות יותר מהוורבלי באיזשהו דרך, אבל אצלנו זה כנראה קצת אחרת. בבקשה. תלחצי. יש פה הרבה אנשים שמתעסקים בקלאסטרינג במחקרים שלהם, אפשר להציע נושא למחקר, כן. ולאפיין את המדינות שמפרסמות הרבה, לראות מה המאפיינים שלהם, כלכלית או אחרת. אפילו בתוך סקנדינביה, כביכול הומוגנית, יש הבדלים גדולים מאוד בין למשל פינלנד ונורווגיה, מבחינת מספר הפרסומים, בתחום שלנו.
אני עוסק בקלאסטרינג לא מעט ובמחקרים אחרים שאני עושה, אבל הרעיון מצוין.